שלום לכולם, היום אני מכינה פסטה עם אנטי פסטי. אני מתחילה בחיתוך הירקות. אני פורסת את כל הירקות בעזרת מנדולינה. אני פורסת את כל הירקות שלי בתבנית, כף מלח, שלוש כפות שמן זית, ארבע כפות קרם בלסמי, אני מערבבת כדי שהמליחות והחמיצות, המתיקות יחדרו לי לכל הירקות. אני מכניסה עכשיו לצליה ב-250 מעלות, חצי שעה. חלפו 40 דקות, אני ממתינה לצינון מלא. הפסטה שלי מוכנה. כעת כל שנותר לי הוא לערבב אותה עם האנטיפסטי. נערבב בעדינות ממש עם האנטיפסטי שזה לא יתפרק. ואני סיימתי. נשתמע במתכונים הבאים. תבשילים וחלומות, אתר אוכל אישי, ידידותי וטעים, מרגישים בבית.